האורח שלנו הבא הוא? ארי גולד. ארי, מה העניינים? גם הוא משחרר הערב סינגל חדש. הנה הוא מתיישב. לחיצות ידיים עם ברנולד שמה? יותר כזה, אתה יודע, קורונה בכל זאת. שלום, תעשה בדיקת שמיעה, כי הווליום פה מטורף לגמרי. אבל זה אומר שאתה עובד טוב בחתונות. בדיוק. ארי, מה העניינים? בסדר, מצוין, אני מצטרף לאיחולי הבריאות כאן. תודה, סליחה שלא הגעתי. בסדר, אנחנו התרגלנו לווירטואליות עם כל הקורונה. כן, בדיוק. למרות שבניתי ממש על וידאו הלילה והבאנו צלמים ועשינו זה, אבל תשמע, מתנצל. הכל בסדר, שבאמת החלמה מהירה. הקורונה. ובוא נדבר, קודם כל יש לך שיר חדש שאתה מוציא. ברוך השם, מתרגש, סי. לגמרי. דבר איתי על השיר הזה. תשמע, הוא נולד... רק שנייה, בוא נגיד, מתי התראינו במכונה, ארי? תספר למאזינים. אה, נכון, האמת לא מזמן, בערך כלל אני רגיל לבית הכנסת של ירח, אבל הפעם... כן, אתה גר בזה? לא, לא, אבל אני לפעמים מתארח אצל חבר בשם איציק אהרון, ואנחנו ככה הולכים לתפילה מיוחדת, אבל כן, הייתה חתונה של משפחת מאיר וטוקר, ופתאום אנחנו רואים בקהל את מנחם. הבן דוד שלי יהודה, ואני חייב לומר שאני ישבתי והייתי מדידי המאיר, וממש הוקסמתי מההופעה שלך. איזה כיף לשמוע. נתת הופעה אנרגטית, כיפית, באמת טובה. באמת. ברוך השם, אני שמח. כל הכבוד. הנוכחות שלך כנראה נתנה לי גם אנרגיות, זה ברור. לא הלחיץ אותך, לא. אגב, צריך לומר שמי שנגן איתי שם זה היה אבי דויד, שהוא... אבי, נכון, זוכר הקלידנים, ברור, ברור, ברור. ובהקשר לשיר שמשתחרר היום, אבי דויד מככב שם יחד עם צוות נשפנים, הוא מנגן על טרומבון המוכשר הזה, ו... כן, הוא נגן על הרבה כלי נגינה, נכון? כן. אקורדיון ועוד ועוד. זאת אומרת, העיסוק שלו זה כמובן על קלידים, אבל הוא נגן על אקורדיון וזה. מוכשר כמו שד הדויץ' הזה, ממש. טוב, בוא נדבר על השיר החדש שממש יוצא הרגע. זהו, כמו שהתחלתי לומר, זה היה כאילו לפני, זאת אומרת, השיר כבר קיים אצלי, וואה, המון המון זמן. זו הייתה תקופה כזאת שאני הייתי בבידוד, אשתי הייתה מאומתת, והייתי בבית של ההורים שלי, גם שם היה ככה כמה חבר'ה כאלה. Mm-hmm. וזהו, זו הייתה תקופה כזאת ככה אפורה. אנשים היו כלואים בבתים, והייתה אווירה כזאת זה, ואז אמרתי לעצמי, בא לי להלחין עכשיו משהו כזה תוסס, שמח, עם איזה מסר כזה כליל וכיפי ואנרגטי, והתחלתי לכתוב, כתבתי ככה, די זרם לי פחות או יותר הרעיון, הלחנתי, הקלטתי, עשיתי איזה סקיצה כזה זה, ושלחתי לאלי קליין, אמרתי לו, תשמע, תגיד לי מה אתה אומר. הוא אמר לי, וואו, יש פה שיר עם פוטנציאל, יאללה, יצאנו לדרך, אני מאבד אותו, התקדמנו, קיבלתי את השיר. דבר ראשון, העיבוד היה משגע, אבל אז בעצם הבנתי את הפוטנציאל שיש בשיר הזה, ואמרתי, חברים, אני עוצר הכל, אני רוצה לעשות עם השיר הזה קליפ. ודווקא מבחינתנו, כל התהליך הזה היה, זה היה ברור שזה משתחרר מיידי, גם ברדיו הייתה תקופה די שקטה, לא היו הרבה שירים על שירים הכביש. חדשים, כן. וזו הייתה הזדמנות, וגם שוב, אני אומר, באווירה של הציבור קצת, זה היה גם נצרח, אבל אמרתי, אני עוצר הכל, אני רוצה לעשות פה קליפ, גם ככה היה לי תכנון כזה, זו ההזדמנות, וזה פשוט, זהו, וזה לקח המון המון זמן, היו קשיים בדרך. מההתחלה כבר הבנתי, ככה שהתחלתי לשבת, לכתוב תסריט וקונספט, ישר הסתדר לי עם לונדון, מכל מיני אלמנטים, מבחינת השיר, מבחינת המיקום, וזה היה מורכב. בבריטניה שם את הווריאנט ההוא פתאום, זאת אומרת, מבחינתו זה כבר היה סגור, ואז את הווריאנט הזה... זה התחיל משם, זה התחיל שם, כן. כן, היה שם, בדיוק, היה שם זה... אז אתה הבאת אותו. הוא עושה את זה במזוודה. ארי גולד הביא את זה. ארי גולד אחראי על זה. בוא נגיד שזה היה שווה את זה לפחות, לכאורה, אחרי הקליפ. אבל ככה, כן, זהו, ואשתי גם אחר כך הייתה בהיריון מתקדם, ואז כבר ישראל, זאת אומרת, שוב, בריטניה הייתה במדינה אדומה, ואחר כך בריטניה הכניסה את ישראל לרד ליסט. בקיצר זה היה מורכב, אבל אני אמרתי, אני שומר על סבלנות, איפוק, וחיכינו, ואני לחלוטין שלם עם התוצאה. טסתי עם הבמאי המוכשר חיים אתון, ותשמע, זה לגמרי היה שווה את זה. אני ככה שפחות חושב, לא רוצה להעיד על סתי, אבל אני בהחלט מבסוט על התוצאה, ובהקשר הזה אני חייב להגיד תודה ענקית באמת לחיים אתון, ולנחמיה ווגל, איש צוות שעזר לנו שם, ולשאר השחקנים שהיו איתנו שם. אבל כן, אני ממש ממש שמח עם מה שיצא. השקענו את כל מה שיכולנו כדי להביא את זה הכי טוב שאפשר. מקווה שהצלחנו. יפה. אז כמו הלחן הוא שלך?
כן, הלחן שלי. העיבוד של אלי קליין. העיבוד של הקליינבריז, מילים שלי ושל אלי קליין ואיצי ברי, וגם משה בל עזר לנו באנגלית קצת. כן, לגמרי. אז איך נקרא השיר? השיר נקרא יש בי אמונה, I have faith. I have faith, יש בי אמונה. חבר'ה, זה מסוכן עם ה... אני פשוט לא, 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 לא באופן. יעקב, כן. מסוכן עם האתר? מסוכן עם האתר. אז אפשר לראות את הקליפ. אוקיי, השמעת בכורה עולמית, צפיית בכורה, ארי גולד. וואו, בואו נלך על זה. יש בי אמונה. יום עובר עוד יום ועוד יום, לאן זה הולך, לאן זה בא, שנה ושוב עברה שנה, כותב מילים ומנגינה, אבל אנחנו מאמינים בני מאמינים, רק בוטחים ומתפללים, כן אנחנו מאמינים בני מאמינים, בך בוטחים ומתפללים. אמונה, יש בי אמונה, בתוך הלב בוערת התקווה, ואף על פי שהתממה, תמיד נזכור הכל זה לטובה. אמונה, יש בי אמונה, בתוך הלב בוערת התקווה, ואף על פי שהתממה, תמיד נזכור הכל זה לטובה. הכל כמו חלום, מתי כבר תשוב כבתחילה, אז מה? כבר השתנה, רוצה לנשום בשקט ושלווה, אבל אנחנו מאמינים בני מאמינים, רק בוטחים ומתפללים, כן אנחנו מאמינים בני מאמינים, בך בוטחים גולד, אמונה. כן. יש בי אמונה. אנגלית שלך גם טובה, שיר יפה מאוד, דיבור טוב, קליל. כן. ובאמת, כשאתה הולך על הטובים, זה מה שיוצא. כן, בהקשר הזה אני חייב לומר תודה באמת לכל מי שהיה שותף לדבר הזה, תודה ענקית. טוב, בואו נעשה משהו לייב קטן, פרומטים, ארי, מה אתה אומר? כן, לגמרי. יאללה. ארי גולד, ואתה הולך לשיר בחתונות את האמונה? אני מאמין שכן, ואני מקווה שיבקשו אותו גם. הלוואי. טוב, אנחנו מוכנים, ארי. חיים ארוכים, חיים של שלום, חיים של תויבות,
חיים של ברוכות, חיים של פרנס וחיים של חילוץ עצום מועיל. חיים ארוכים, חיים של שולוים, חיים של טויבו, חיים של ברוכות, חיים של פרנס וחיים של חילוץ עצום מועיל. אוי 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 אהבה סטוירו, שתהי בונו יבס תוירו, וירס שומיים, נאי אי חיים של ירס שומיים. אהבס תוירו, שתהי בונו יבס תוירו, וירס שומיים, אוי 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 חיים שימלא משאלו יסליבנו, אוי לטוב. נוי אהבס תוירו, שתהי בונו יבס תוירו, וירס שומיים, נוי אוי אוי חיים של ירס שומיים. אוי אהבס תוירו, שתהי בונו יבס תוירו, וירס שומיים, נאי אוי אוי חיים שימלא משאלו איש ליבנו, אוי לטוב. איזה שיר יפה שלך יחד עם מוטי וייס. שיר יפה יפה, ארי, ממש. טוב, כדי... בדיק, פה מז'ור. זהו, כדי לסיים פה, בוא נעשה משהו. יאללה. נקפיץ. שבוע טוב! איבא הרי קויסטי לוחם ברוכו, אבלי ידיי. יאיר בוטנר על הקליטים. היא בהרי קויסי לוחם רוחו, אך בלי ידיי, היא אך בלי ידיי, היא אך בלי ידיי, אך בלי ידיי, די, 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 די. בהרי קויסי לוחם רוחו, אך בלי ידיי, היא אך בלי ידיי, היא טוב, היא די, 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 די. היא אבד שיבלו סיסוי סכר, היי מילום, די, די, די. היא עד שיבלו, היי סיסוי סכר, הוי מילום, די, די, די. יאבד שיבלו סיפסוי סכר, היי מילום, די, די, די. ויאב שיבלו סיפסוי סכר, היי מילום, די, די, די. תדדאי, די, יאי, תדדאי, היי, תדדדדה, מי תדדאי, יאי, תדדדה, תדדדה, מי די, יאי, רם, מי תדדה, היי, תדדדדה, מי תדדאי, יאי, תדדדה, תדדדה, מי די. יוי, דם, תדדו, תדדם, תדדמי, תדדם, תדדמי. Yoi dai tiri doi tiri da na mai tiri da na tiri tiri doi hi ya mai tiri da ra ma ma hai tai da ra na tiri da ra ra hi ya mai tiri do hi ya ma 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 hi ya ra ra shavuato oi dai dai tiri do tirida mam tiridiri mai hai ara ya mam tirimambo hai tirida mam tiridiri dai da ya mam tirida ra ma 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 hi ya
איפה הכפיים? לארי גולד, אני לא שומע כפיים. ארי. כן, מנחם. תודה רבה שהגעת. תודה רבה לך על הפלטפורמה הזאת, באמת מעריכים מאוד. בהצלחה לקיטים החדש. אמן. וזהו, שיהיה בהצלחה, מה נגידך? נקווה שניפגש עוד לדברים טובים, בעזרת השם, והחלמה מהירה כמובן. אמן. תודה רבה לכולם, ורק חשוב לי לומר מזל טוב למנהל שלי, אביגדור מאיר, להולדת הבן. ותודה על כל הדרך שהוא הולך איתי. מזל טוב, מזל טוב. היא חייבת להיות קשה, כי אנחנו בעלייה כל הזמן, אבל... ברור. ארי, תעשה עבודה יפהפייה, תמשיך ככה, וכל הכבוד. אמן, תודה רבה לכולם. תודה רבה.